שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת וניל וקוקוס. המצרכים הם 2 כוסות קמח תופח מנופה, 4 ביצים, חצי כוס סוכר, חצי כוס שמן, כוס חלב, 2 כפות תמצית וניל, 3/4 כוס קוקוס ו2 כפות אינסטנט וניל. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצים והסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את השמן, החלב, תמצית וניל ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת. אל תוסיפו את הקמח בפעם אחת כדי שלא יהיו גושים. ולערבב היטב לתערובת אחידה. העוגה קלה להכנה ומאוד מאוד טעימה. אפשר במקום קמח תופח, קמח לבן וכפית אבקת אפייה. אני מוסיפה את האינסטנט וניל ואת הקוקוס. אני משאירה מעט מהקוקוס בצד כדי לשים מעל העוגה. ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. העוגה מתאימה לשתי תבניות אינגליש קייק או לתבנית עגולה קטנה בקוטר 22. אני משמנת את התבנית.
אני יוצקת את הבלילה לתבנית. אני מפזרת מעל קוקוס. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-35-40 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.